קוויקסי מאמינים שחוויית הגלישה במובייל כיום שבורה. קוויקסי מפתחת פלטפורמה שעוזרת למשתמשים למצוא אפליקציות, ולאפליקציות למצוא עוד משתמשים באמצעות טכנולוגיית ה-Deep View Cards הייחודית של קוויקסי. הפתרון של קוויקסי מאפשר גם לפרסומות במובייל להיות הרבה יותר ממוקדות ויעילות. מרכז הפיתוח בתל אביב מונה כ-30 אנשים ונמצא בתנופת צמיחה לאור גיוס הון מצטבר של כ-135 מיליון דולר. בקוויקסי מאמינים בתרומה לקהילה. עובדי החברה חונכים תלמידי תיכון ולוקחים חלק פעיל במיזם She-Codes לעידוד נשים בתעשיית ההייטק. ובכלל, להיות שותפים של אליבאבא מגיע עם יתרונות.